אדם שבא נגיד לקנות, בדוגמה של קנייה או שיש אפשרות אחת על פני הרבה אפשרויות. אוקיי. או פחות אפשרויות, לעומת יותר אפשרויות. מה היתרונות והחסרונות, מה עדיף? האם זה מובן מאליו שעדיף שיהיה לך כמה שתי אפשרויות או שזה לא מוכרח? אתם הבנתם את השאלה? כשאתה רוצה לקנות מוצר, מה עדיף שיהיה לך כמה אפשרויות או אפשרות אחת? וכשאתה רוצה למכור מוצר, מה עדיף להציג כמה אפשרויות או אפשרות אחת? נכון? כן. אוקיי, אז בוא נחשוב בהיגיון. מה בן אדם קונה? את מה שהוא חושב שעשה לו, את מה שהוא חושב שעשה לו טוב, יותר מדברים אחרים. נכון, ביחס האלטרנטיבות שלו. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. אם בן אדם מביאים לו מוצר אחד, אז בעצם, או שהוא יחשוב שזה עושה לו טוב, או שהוא יחשוב שזה לא עושה לו טוב. עכשיו, אוטומטית בראש, בכל מקרה, כשבן אדם רואה מוצר, הוא בכל מקרה עושה השוואה, גם אם אין לו לידו עוד בחירות, יש לו את הבחירות בראש, ברמת העיקרון. נכון? עכשיו, מה גורם לבן אדם לראות, לחשוב שמשהו עושה לו טוב, על ידי שהוא מסתכל על היתרונות היחסיים שיש בדבר ביחס לרצונות שלו. נכון? יפה, עכשיו אם נגיד לדוגמה מישהו, נגיד אתה מוכר, מה אתה נגיד מוכר? כיסאות. אתה מוכר כיסאות, יש לך נגיד כיסא אחד, מישהו בא לך שלום, יש לך כיסאות? כן, הנה זה, כי יש לי פה כיסא בשבילך. יש לך רק סוג של כיסא אחד. עכשיו, אז או שהוא אומר שזה מתאים, או שהוא לא מתאים. עכשיו, מה לכאורה החיסרון במצב שיש לך רק כיסא אחד? מה החיסרון? חיסרון שיכול להגיד לך זה לא מתאים, ואז אתה יודע, כאילו לא מתאים, לא מתאים, אז אתה רואה שאולך, למה זה לא מתאים? עכשיו, כשהוא אומר לך זה לא מתאים, זה אוטומטית כי הוא עושה השוואה בראש לאפשרויות אחרות, נכון? עכשיו, מה אבל היתרון? היתרון שאו שהוא לוקח או שהוא לא לוקח. עכשיו, לעומת זאת, אם נגיד אתה בא ואומר לו יש לי כמה אפשרויות בשבילך, אז לכאורה נתת עוד אפשרויות. אבל מצד שני יש גם חיסרון. מה החיסרון? שבערך שאתה נותן כמה אפשרויות, אתה בעצם אומר לו, יש אפשרויות שהן לא טובות. אתה מבין? אתה מבין? מה אתה מבין? מצד אחד, היתרון, מה החיסרון בלתת כמה אפשרויות לבן אדם? החיסרון הוא שאתה אומר לו ש... רגע שיש כמה אפשרויות, אז היתרון של... רגע שיש כמה אפשרויות, אז היתרון של כל אפשרות הוא בעצם החיסרון של שאר האפשרויות. זה כאילו אתה מראה לו את החיסרון ליד העיניים, ואז הוא כאילו יותר חווה שהוא מתפשר. עכשיו, בבית מסוים, אתה בן אדם חווה שהוא מתפשר, אם יש לו אפשרות אחת, אם יש לו כמה. בבית מסוים, אתה יכול להגיד אם יש לו רק אפשרות אחת, הוא אומר, התפשרתי. בבית אחר אתה יכול להגיד לא, כי אם יש לו אפשרות אחת, הוא לא יודע שהוא התפשר, הוא אומר, זה מה שהיה. אין ברירה אחרת, אבל לעומת זאת, אתה יכול להגיד שאם יש לו כמה אפשרות, אומר, אני בחרתי, אבל מצד שני, כשאתה בחרת, אתה גם בעצם התפשרת. נראה לי שהראשון, אבל יותר כמחת המוח, החשובה של האדם, הניסיון שלי, אם יש לך אפשרות אחת, אז זה יותר קל לך להגיד שאתה... כאילו, המילה להתפשר לא כל כך עולה בראש. עוד פעם? כמו המחקר הזה שעשו. אל תבוא את המחקר, מה אמרת? אני אומר, ברגע שיש אפשרות אחת, אז כאילו איך שאני... רואה את הדברים. איך אני רואה את הדברים. כן, אוקיי. המילה להתפשר לא עולה לי בכלל בראש. כן, אבל יכול להיות שאתה אומר, אולי אני אחכה ליבוא אחר, אולי אני אחכה ליצור אחר. לא, אני מדבר על מצב שזה הדבר היחיד שאני מכיר, ואני לא מכיר שום דבר אחר. אין אופציה כזאת. לא, אם אתה לא מכיר שום דבר אחר, אז אין מה להתפשר, אבל אין דבר כזה שאתה לא מכיר שום דבר אחר. במציאות אין דבר כזה. יש דבר כזה שאתה לא מכיר שום דבר אחר. פגשתי אנשים שהיו במצב הזה. בכל מקרה, בוא נסכם בפשיטות. כשיש לך כמה אפשרויות, היתרון הוא גם יכול לעבוד חיסרון. כי היתרון שבשאר האפשרויות זה בעצם החיסרון באפשרות שבחרת. בקיצור, אין תשובה מוחלטת לשאלה. עכשיו, בעולם אידיאלי אתה יכול להציג דבר אחד, ואם הוא לא ירצה, אז להגיד לו שיש עוד אפשרויות. אבל אז שתציג לו פתאום, הוא אומר, רגע, אז למה זה? אולי יש עוד משהו שמסתתר. אז אין איזה סוף.
בקיצור, אין תשובה מוחלטת לשאלה, ואתה צריך לזהות אצל הלקוח מה הוא מעדיף, שיהיה כמה אפשרות או שיהיה אפשרות אחת, ולפי זה לתת לו את התשובה. ואתה יותר קל לך לבחור, כשיש הרבה אפשרות או שיש אפשרות אחת. נגיד שאתה רוצה ללכת לקולנוע לראות סרט, אתה הולך, אם נגיד היה רק סרט אחד בקולנוע, אז שאתה הולך לראות הסרט או שלא, אבל אם יש הרבה סרטים, לפעמים אתה לא הולך כי אתה לא יודע מה לראות. זאת אומרת, חבל, כשאני אלך, אולי אני אראה משהו אחר. אז עדיף לא, אז כמו אתה אומר, לא נלך בכלל. ראיתי אומר לך, יש קולנוע ויש בו רק סרט אחד. אתה רוצה, תלך, לא רוצה, אל תלך, זהו. אבל אם אומר לך, יש הרבה סרטים, הרבה סוגים, אחר מביאים עוד סרטים, אז לפעמים אתה לא הולך בגלל שיש הרבה אפשרויות. למה? כי? כי אתה כל הזמן רואה את החסרונות בכל מה שיש. אומר לך, אתה בטוח שאתה רוצה את זה? אתה בטוח שאתה רוצה את זה? אולי אתה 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 רוצה את זה? אז ברוב אפשרויות אתה כבר אומר, עזוב, לא יודע, זה לא צריך. כאילו, הוא תופס את זה כפחות טוב. כל פעם שאומר לך, אולי אתה רוצה משהו אחר, זה בעצם להגיד לך, זה לא מספיק טוב. כשיש אפשרות אחת, אז הוא רואה כאילו יותר, הוא רואה פחות חיסרון? לעומת שיש כמה אפשרויות? כן, טעם לחפש את החיסרון, כי אין אפשרות אחרת, כי זה כאילו יותר מחויב. אתה תבדוק אצל עצמך, מתי יותר קל לך לבחור, כשיש לך אפשרות אחת או כשיש לך כמה? מה התשובה? שזה לא תמיד, אין בזה תשובה מוחלטת. לפעמים ככה, לפעמים ככה. מה אופטימלי? אין אופטימלי. אופטימלי זה שיהיה משהו מושלם, ושיגידו לך זה המושלם, ושהוא יהיה מושלם, ושתבחר בו, אבל אין כזה במציאות. אופטימלי יכול להיות ביחס לאותה סיטואציה, שבאותו רגע אתה מרגיש ככה, מרגיש ככה. לא, אופטימלי, אני אומר, עקרוני. אמרתי לך, אופטימלי עקרוני זה שיהיה משהו מושלם במציאות ואין כזה. הבנו? כן.